בוקר טוב. אז היום אני רוצה להראות לכם את השייק שאני הכי אוהבת על הבוקר. האמת שאני עושה אותו לא רק בניקוי, אלא כל האביב וקיץ. זה ממש מתאים לי להתחיל איתו את הבוקר. אז קודם כל, כמו שאמרנו, יש לנו פה תפוח אחד, והיום בחרתי אגס, אבל אפשר לבחור גם רימון, גם כמה פרוסות של אבטיח, מלון, מה שאתם אוהבים, פרסמון. אני שמה את זה בבלנדר. יש לי קערה שלי ירוקים, אצלי ספציפית זה ננה, רוקט וגיבול של סלרי, אבל שוב, תבחרו מה שאתם אוהבים. וקערה גם של פירות יער, אצלי דובדבנים ודומדומניות שחורות, יש פטל, יש דומדומניות אדומות, יש אוכמניות, מה שתרצו, תיקחו, אפשר כמה סוגים. אפשר להוסיף שתי כפות של שיבולת שועל, אני ככה שמה, אני כבר מכירה את הכמויות. והמרכיב הסודי שלי זה האבוקדו. אני מוסיפה גם חצי אבוקדו, ואז זה הופך למרקם יותר מוסי ופחות נוזלי. אז אני לא אעלה אתכם ברעש, ואני אראה לכם את התוצאה עוד מעט. דבר אחד ששכחתי להוסיף, שצריך גם לשפוך קצת מים, כדי שבעצם הכל יתערבב כמו שצריך. אז הנה מה שיצא לי, שהיא כזה חצי נזיל, ואני מוסיפה לזה גם שתי כפיות של צ'יה וגרני דלעת. צ'יה זה מקור מצוין לאומגה 3 וגרני דלעת לאבק ולעוד ויטמינים ומינרלים. וזהו, אפשר לאכול.